יאללה, תופיע. כן, אז אני, קודם כל אני צריך איתי זה, בגלל הגיל, אז אני צריך לקרוא מה אני זה. אתם יודעים, היה איזה שני תימנים, ישבו כן, ישבו בספסל. אמרנו, וואלה, הזיכרון שלנו זה לא מה שהיה פעם היה לנו זיכרון טוב, אני לא יכול לזוכרים כלום. אז ראש אמר, מה פתאום, אני עשיתי סדנה. בסדנה הזאת, מלמדים אותך בזיכרון שלך ממש טוב. אומר לו, מה? איך קוראים לסדנה הזאת? אומר לו, חכה רגע, תן לי נסגור. הוא חושב. תגיד לי, איך קוראים לפרח הזה שיש בו עלים אדומים? זה שושנה. אמר לו, כן. שושנה, איך קוראים לסדנה הזאת שהייתי בה? אני אצטרך קצת איזה עזרה. תראו, לבנות באמת כמו סטנדאפ, כמו שנאמר פה, שמי משה, לבנות סטנדאפ זה באמת עבודה, אורגינל, לא ידעתי שכזה זה. על מה אני אדבר? חשבתי לדבר על אשתי, על הילדים, על הקהילה, על החברים, על הבית ספר המקסים שלי, על הסיטואציות ברחוב וזה, אבל אמרתי אני אדבר על משהו ששותף לכולם. המתנה שכולם מקבלים, כולם. לא משנה אם אתם תהיו, יכול להיות שתהיו צעירים, יכול להיות שתהיו מבוגרים, גם אני אקבל אותה, גם אתם תקבלו אותה. אתם יכולים להיות בנים, יכולים להיות בנות, אתם יכולים להיות אילון מאסק, ואתם יכולים להיות איזה רעב באפריקה שמחפש לחם. אתם יכולים להיות רבנים גדולים, אתם עדיין תקבלו אותה, אתם יכולים להיות גנסטרים, אתם יכולים להיות חכמים מאוד, אתם תקבלו אותה, אתם יכולים להיות טבע, אתם תקבלו אותה. זה הקטע של הזיכרון שלי. רגע, אני פשוט. נכון, לפעמים אתם מצפים, נכון, לקבוע פגישה, זה קשה. לפעמים, לתאם, בוא לא, משתלט לך על הלו"ז, קובע לך את זה, שמך את זה בלו"ז, ומקבל את המתנה. למה אני לא אומר את השם שלה? יש כאילו אומרים שזה מנחוס להגיד את השם של המתנה הזאת. להגיד את המילה הזאת זה מנחוס. כאילו נגיד את השם שלה, אז לא נגיד אז תדלג עלינו. אבל תופסת את כולנו. היא יכולה לתפוס אותך בריצה, היא יכולה לתפוס אותך כשאתה אוכל המבורגר, היא יכולה לתפוס אותך כשאתה מתקן חשמל, היא יכולה לתפוס אותך כי סתם היית גיבור מאוד וגרמת לנו עכשיו לשבת פה בשלווה ובביטחון. היא יכולה לבוא לך כשאתה צעיר ופזיז, והיא יכולה לבוא לך כשאתה זקן ורק מחכה למתנה הזאת. לפעמים מגיע בהפתעה, לפעמים בנחת. ביום ממש מעפן זה יכול להגיע המתנה הזאת, זה יכול להגיע ביום ממש טוב, אחד מהחיים שלך. זה יכול להיות להגיע המתנה הזאת גם אם תכננתם 10 שנים מהחיים שלך קדימה, או אם אני לכם מסוגלים לדעת מה אתם עושים מחר. יכול להגיע לך גם אם אתה בנקאי שמחשב בקבוצה של מספר, או אם אתם סטלן שיושב לו פייסל כזה גודל בג'מייקה, אתם תקבלו את המתנה הזאת. כן. אתם יכולים לקבל אותה גם כשאתם משווים על קורסה בכנסת, בתור חבר כנסת, ואתם יכולים לקבל אותה גם כשאתם על ספסל הנאשמים, ואתם יכולים לקבל אותה גם אם אתם גם וגם כאילו. לפעמים אותו בן אדם. והמתנה הזאת, בעניין איתה, כל המשפחה והחברים, ואולי גם כל העם, יתבאסו עליכם שאתם תקבלו אותו. אני בעצם מדבר על נגע האירוע. אני מדבר על האירוע הזה, שכולם, אתם אורח הכבוד, וכולם סביבכם, באים לקראתכם, לכבודכם, ואתם לא צריכים להגן כלום, לא בורקסים, לא שתייה, לא נאומים, אתם פשוט שופטים לכם בשקט. אני מדבר על האירוע הזה, שאתם באמצע, כולם מסביבכם, עפים עליכם, פרגנים לכם, ואתם לא צריכים לחייך. די, תמשיכו כזה, כלום, לא צריך, זה. אני מדבר על האירוע הזה, טוב, רגע, אם עוד לא הבנתם, אז זה כמו לחפש חניה בתל אביב, להסתובב שעה, שעתיים, יום, יומיים, שנתיים, ובסוף למצוא את עצמך באיזה חור באדמה. אני מדבר על זה שכאילו אתם שמים בווייז ואתם נוסעים ואתם בכביש מהיר ופתאום שנה מסלול מחדש, אתם מוצאים את עצמכם בהר המנוחות. מכירים כזה? נכון, זה כמו האנסנסקרייב, שאתם עושים, נכון, וזה מיילים קבועים שחוזרים האנסנסקרייב, אבל אין לך, כאילו, לא חוזרים לך בזה, ומצטער שהלכת בזה, טוב, אולי כן מצטער שהלכת, אבל כאילו הבנתם את העניין, נכון? זה כמו הקבוצות וואטסאפ האלה,
שכולם שם, חצי לא רוצים להיות שם, חצי כן רוצים להיות שם, ופתאום מוצאים אותך מהקבוצה ואין לך מושג מתי, וזה כזה. אז אני יכול לומר, זהו, היה לי כזה. אחרי זה אין לכם, זה דבר מוסכם, גם ביבי, גם טיבי מסכימים עליו, אף אחד לא רוצה להגיע לשם. ואחר כך אף אחד לא יודע. כמו סוף של חוזה שכירות, אתם צריכים להחזיר את הנכס מצב טוב, אבל אתם יודעים שיש קטנים שלא יורדים. ומה קורה אחר כך? וואלה, תכלס, אף אחד לא יודע. כל אחד מדמיין אחרת. מספרים הסטלנים שאחד הגיע לשמיים, בודקים לו במחשבים, רואים שזה גיהנום. גיהנום מתבאס וזה, מגיע מלאך שליח על אופנוע, אנפילד, מעמיס אותו, מתחילים לנסוע, בוחרים לו באים לגיהנום, נכנסים, נוסעים, הבן אדם רואה רק גרס, שדות של גרס, נוסעים שעה, שעתיים, 3, רק גרס. עוצר המלאך, אומר לו, אחי, ירד, פה זה האזור שלך, וזה, הוא יורד, רואה בן אדם מבואס, יושב על הרצפה, אומר לו, אחי, מה, אני חדש פה, וזה, בגיהנום, אמרו לי, גיהנום, אמרו לי, כל היום שורפים אותך באש, צולבים אותך, שורפים אותך מכל הכיוונים. הוא אומר לו, זהו, אחי, אין אש. זה מה שהסטלנים מספרים. התימנים מספרים שיום אחד 2 תימנים הגיעו לשמיים. תאונת דרכים. בודקים אחד, הוא יש לו רוב זכויות, רוב העונות, נכון? הרוב זכויות, מקבל לו איזה וילה, פצצה, פריחה, עניינים, נוף, משהו ז'ונגלר. והוא שרוב העונות, מקבל לו איזה דוכסה כזה קטנה בצד, יעני, מעפנה, בלי אור, בלי כלום. לא עובר יומיים. התימני שקיבל את הווילה, בום, פותח את הדלת, נכנס מיום, זוז, תעשה מקום! אז התימני אומר, מה קרה? מה, אבל תסידרו לך איזה וילה גדולה, עם איזה, מה? לא, הזכרתי אותה. שגר בעם ידע בחבר זה ממש בחייו. בקיצור, אני מדבר על סטורי, כן? זה כמו סטורי. כולם זה נגמר מהר. זה צריך להיראות יפה שם. מה שכן, אני ממליץ כאילו לעשות פילטרים ולגרום לזה שאנשים יכתבו עליכם דברים טובים. זה אפשר לגמרי. ומה אמר החכם? מישהו שעשה לכם לייק? מה אמר החכם באדם? טוב שם משמן טוב, יום המוות מיום ועודו. אז אם ניפגש עוד 100 שנה, אחרי המתנה הזאת שמה, נרים לחיים. תודה.